כבוד ראש העיר, חברי מועצת העיר, רבנים, הרב ביסטריצקי, הרב חנונה, ניצולים, קהל קדוש. יש שני סיפורים על אייכמן. המשפט שלו היה לפני 60 שנה. אני זוכר את המשפט שלו, הייתי ילד קטן. מה שאני זוכר מהמשפט זה שני דברים. אחד, זה את הפנים של אמא שלי, ראיתי אותה מקשיבה לכל העדויות. לא הבנתי מה אמרו, אבל ראיתי את ההלם על הפנים שלה. ואני זוכר את זה עד היום. והדבר השני שאני זוכר, זה שכל פעם שהיינו עוברים ליד בית העם, היא הייתה אומרת לי, פה שפטו את אייכמן. זה סיפור, סיפור חשוב, בעיניי בכל אופן, מזעזע וחשוב. אחד מגדולי הנאצים, רודולף הס, כותב שכשאייכמן היה יוצא מהמשרד שלו לבקר במחנות ההשמדה, אז אומר, אנחנו כשהיינו רואים שמביאים קרונות של ילדים, היינו מזדעזעים, פיק ברכיים אלינו. והוא היה אומר, תשמידו קודם את הילדים. אני אומר, למה? הוא אומר, אלה הכי מסוכנים. אם אנחנו לא נגמור את המלאכה, מהם יצמח עם ישראל מחדש. כך אמר הצורר אייכמן. הם הכי מסוכנים, הילדים. יש סיפור שני עליו, שהיה במשפט שלו. בהונגריה היה מושל, שלקראת סוף המלחמה רצה לעזוב את הבריטים, הנאצים, ראה כבר שהמלחמה הולכת לכישלון. ואז היטלר בא אליו לשכנע אותו שיישאר איתם באותה ברית. אמרו, בתנאי אחד, יש 3,000 משפחות יהודיות בבודפסט, שיתנו להם אשראי לעבור לשוויץ. אמר לו, היטלר בסדר, לא הייתה לו ברירה. אבל אייכמן, ששמע את זה, אמר, מה? 3,000 משפחות של יהודים לשוויץ, הם יגיעו לישראל, זה יהיה תא שממנו יצמח עם ישראל מחדש. נתן הוראה לזרז את כל המשלוחים, מי ברגל, מי ברכב, העיקר שלא יישאר יהודי אחד חי בבודפסט, כשיגיעו השורות משוויץ. הוא הבין את כוח החיים שלנו, את הכוח לילדים, את כוח הצמיחה. הוא הבין. הוא הבין ופחד, ואנחנו גם מבינים את אותו דבר. ורואים את הפלא העצום, הפלא העצום של כל הניצולים שראינו פה, שהם כמובן דוגמית לעם ישראל. איך הוא מצליח לקום מתוך העצמות היבשות. איזה פלא זה. איזה פלא זה. פלא לראות את הדברים של יחזקאל מתממשים מול עינינו. לראות איך העם הזה קם. ובאמת, אני אסיים בסיפור קטן שקראתי אותו פעם. כולם מדברים על ועידת ואנזה. אותה ועידה שבה היטלר חשף בפני הפיקוד הבכיר שלו את הפתרון הסופי של השמדת היהודים. אז לא כולם מכירים את כל הפרוטוקול של הוועידה, כי יש בפרוטוקול הזה תוכניות של היטלר שעוד לא מומשו. אנחנו מכירים את מה שמומש וגם היה מספיק הזוועתי. בתוכניות שלא מומשו, כותב היטלר, והוא אומר לפיקוד הבכיר שלו, תראו לכם, אחרי שנשמיד את יהודי אירופה, יישארו יהודים שהתחבאו במרתפים
במנזרים, אומר, השלב החשוב יותר של המלחמה זה למצוא את הבודדים האלה. למה? כי אם יישאר יהודי בודד אחד, ממנו יחזור עם ישראל ויצמח מחדש. וכל מה שעשינו יהיה לשווא. הדבר החשוב ביותר, ביותר מבחינתנו, שלא יישאר יהודי אחד בעולם. אז נדע שמחקנו את, את העם הזה. מדהים, מדהים. מדהים מדהימה עוצמת השנאה שלהם. מדהימה עוצמת הרשע שלהם. ומדהים עוד יותר הפלא, איך קמנו אחרי כל כך הרבה רדיפות של 2,000 שנה, שהשיא שלהם היה בשואה. וקמנו עם ישראל חי.